פתח תקווה, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן. בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. ברשות מזמין הערב המתוק נתנאל, ברשות כל המשפחה, כל השיעור הזה מוקדש לסבתא. הנאה בת? הנאה מולה בת? מסרסו. הקדוש ברוך הוא יעלה נשמתה לגן עדן עליון, במיוחד אחרי השיעור היום, אמן. קהל קדוש, שיעור יקר לי מאוד. שיעור שעולה היום בשעה 9 אצלנו בכל הערוצים, כל אתר ואתר. שיעור מיבנה, שיעור שמי שהיה בו, והיו פה אנשים שהיו בו, שיעור שאמרו לי ביציאה שזה היה אולי השיעור הכי טוב שדרשתי בבן אדם לחברו. אבל אצלי השיעור לא נגמר רק בשיעור. הוא נגמר תמיד בשאלות אחרי השיעור. אני שיוצא משיעור שאני מדבר על נושא מסוים, אז הוא כל כך מאתגר, השתבח שמו לעד, ששואלים אותי לגבי השיעור שדרשתי שאלות, כי כל אחד מרגיש שדיברתי עליו או על משהו שקשור אליו, או משהו שקשור לחייו, וגם בשיעור הזה שם, אני לא מפסיק לקבל פניות ממי שישב שם. ודאי לי גם שהוא יצא, אחרי שהוא יצא אני אקבל עוד כמה פניות. אבל אחת הפניות הכי כואבות שהיו לי נתנאל, שגם ריגשו אותי, באותה מידה גם ציירו אותי. זו הייתה פנייה של אחד מיושבי השיעור שפנה אליי. אמר לי, אני עובר תקופה הכי קשה בחיים שלי. זו התקופה הכי זוועה שאני עובר, עם מחשבות של לתלות את עצמי, עם מחשבות של לגמור את עצמי, לנסוע על 250 ולהיכנס בקיר בטון. אני עובר קושי. אבל אחרי השיעור שלך הוא אמר לי, הרב, אני הבנתי שזה מגיע לי. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, אתה דיברת על לחוס על ממונם וכבודם של ישראל. לחוס על הכבוד של בן אדם, לחוס על הממון של האדם, לחוס על שמו של האדם. שאם אתה הורס למישהו שם, אתה הורס לו את החיים בעולם. כי על פי השם של האדם, כך הוא נבנה וכך הוא מתפרנס, כך הוא מתקיים, כך הוא מתכבד בעולם. כי אין קונה לאדם עצמו שם אלא על פי מעשיו. ואם אתה הורס למישהו את השם שלו, אתה סתם הולך להגיד עליו עכשיו דברים של לבזות אותו, או להשפיל אותו, אז אתה הורס את שמו, ומחר אתה סוגר לו דלתות בהמשך חייו, ולא רק לו, אלא לבניו ובנותיו וצאצאיו וצאצאי צאצאיו. אז מה עשית כאן? החרבת חיים שלמים על ידי הלשון שלך, על ידי הרוע שיש בך. שתבח שמו לעד, ושאתה לומד על בלעם, אתה שומע לפעמים דתיים. אומר לך, ראית בלעם איזה רשע? ראית בלעם איזה רוע? ראית בלעם? תראה איך אתה שופט את בלעם. ומה, אתה לא בלעם? מה זה בלעם? בלעם זה אדם עם עין צרה. בלעם זה אדם עם עין רעה. בלעם זה אדם שהיה צר עין. רבותיי, כמה שבחים יש על משה רבנו בתורה? כמה תשבוכות יש על הקודש קודשים הזה? מי שהיה מרבותינו הראשונים שעליו נאמר רבנו, היה משה ושמו. כמה תשבוכות, איש האלוקים, איש הענב מכל האדם על פני האדמה, קורא לו השם, בוא אליי, תעלה אליי, בוא אליי, בוא נדבר. פנים אל פנים דיבר השם אליו. אומר המדרש, אך כשיצא נשמתו של משה רבנו מהגוף שלו, אומר המדרש שלא רצתה הנשמה לצאת, נלחמה ואמרה איך אצא מגוף כזה קדוש. הרי הנשמה צריכה לצאת מהגוף ולעבור לחלק, למקומה, חלק, אנחנו נשמה, כל אחד פה נשמות, זה כולנו חלק אלוקא ממעל. ושהנשמה רוצה לצאת מהגוף של משה רבנו כי היא צריכה, כי אם היא תהיה עוד בגוף, סימן שהגוף יישאר חי. ההבדל בין חי למת זה שהנשמה עזבה, הגוף יכול להיות שלם. דום לב, האיברים שלמים. רק הנשמה יצא. הנשמה אומרת לקדוש ברוך הוא, איך אצא מגוף כזה קדוש, שהגוף הזה שכינה בו. זה חציו, חציו, זה... יש לי נחת. אומר המדרש, שואלים רבותינו, מה הייתה הטענה של הנשמה לא לצאת מגופו של משה? היא לא באה בשבח על... הענווה שלו. היא לא באה בשבח על האמונה שלו. היא לא באה בשבח על הביטחון שלו, והיה לו.
היא לא באה בשבח על הזה שהחזיר אנשים בתשובה וקירב אותם להשם, הודן אותם לקו זכות, ואחר כך נלחם עליהם וצעק עליהם וגער עליהם והשיב אותם מאבון. לא. מה היה השבח שהנשמה אמרה, קשה לי לצאת מהגוף הזה? מה היה השבח? אומרים רבותינו שאמרו, אמרה הנשמה, איך יצא מגוף זה? שהיה הוא טוב עין. היה לו עין טובה למשה רבנו. הוא ראה אותך בונה בית, הוא היה שמח. הוא היה רואה אותך מצליח, הוא היה מוחא כפיים, היה הולך להשם אומר תודה. אומרת הגמרא, מכל התשבוכות ששיבחה הנשמה את משה רבנו, לא שיבחה, אלא שלא הייתה בו עין רע, אלא טוב עין היה לו, שנאמר טוב עין, הוא יבורך. זה היה משה רבנו. אתה מצליח? כיף לי. אתה עצוב? עצוב לי. אתה בוכה? אני אבכה איתך. אתה בנית? אני מרגיש שאני בניתי. אתה מצליח? אני מרגיש שאני מצליח. אומרת הגמרא, נשמה בגוף כזה לא רוצה לצאת. לכן נשאר חי 120 שנה. עד השנייה האחרונה שאפשר לחיות 120 שנה בול נשאר. כשמברכים מישהו עד 120, אתה יכול לברך אותו עד מחר כפרה עליך. אבל אם הוא קנאי, אם יש לו עין רע, יש לו פה רע, הוא רואה רק רע, הוא לא מסתכל על טוב, הוא מחפש עכשיו בשיעור הזה, מה היה לו בסדר אצל הרב? איך אני יכול לפרק את הרב? איך אני יכול לראות משהו רע אצל הרב? איך אני יכול לעשות משהו, לראות פה משהו, מה היה פה לא בסדר? בוא נחפש איפה הוא טעה. אולי הוא אמר משפט, אולי אמר שם, אולי אמר איזה פסוק שהוא טעה בו בניקוד, אולי הוא בלי כוונה אמר את הדף הלא נכון, או העמוד הלא נכון. בוא נראה מכל השיעור מה אפשר למצוא ברב הזה רע. יא חתיכת קורח, יא בלעם, יא רשע מרושע עם כיפה. אני יוצא מהשיעור ואומר לי אותו מתוק, אומר לי, הרב, היה לי הרבה שאלות, אבל יש לי תשובה עם למה נמצא המצב שאני נמצא בו. אמרתי לו, למה חיים שלי? אמר לי, יש לך זמן לשמוע את הכאב שלי? אמרתי לו, כן, כפרה עליך, תספר לי. אמר לי, אני אספר לך, אתה יכול לספר את זה בשיעורים, תחזק אנשים. אמרתי לו, מה חיים שלי? אמר לי הרב, סיפרתי את זה אתמול בשיעור השלישי שלי. אתמול הייתי בבאר שבע, בשבע ורבע, אשקלון, בשעה 8:45, ואשדוד התחלתי ברבע לעשר. סיפרתי לאנשים את זה אתמול, אנשים היו עם דמעות. אספר לכם את זה, אם זה חשוב לי. תשמעו נשים יקרות, תשמעו אחים שלי יקרים. הוא מספר לי ש... לפני 8-9 שנים, זה לא כמו היום, יש את הוואטסאפים והכל, זה לא כמו היום אתה... היה כזה סוכן נסיעות, פעם, אני לא יודע אם אתם יודעים, פעם היו מלא סוכני נסיעות, כמו חנויות, סוכני נסיעות. סוכנים, לא כמו היום, הכל אינטרנטי. והוא נכנס לסוכנת שממנה הוא היה קונה תמיד. דתייה לייט כזאת, ככה, אתה יודע, כזה, חצי חצי, בנדנה כזה. והוא נכנס אליה ורכש חבילה. חבילה לטורקיה. הכל כלול. מיום ראשון, השתבח שמו לעד, עד יום רביעי. כך הוא מספר לי. הוא אומר, אנחנו כל המשפחה, חודש וחצי, חודשיים מתארגנים. הוא אומר, תקופה כזו כמו עכשיו, תחילת יולי ככה, הילדים יצאו לחופש. שילמתי רבנו מחיר מלא, תחל לשמוע, אל תדון אותי, אל תשפוט אותי, תקשיב, הוא אומר לי. תשמע נתנה לרוב שלי, תשמע, אז היה, איך יש הקדוש ברוך הוא בעולם? איך הקדוש ברוך הוא פועל איתנו כמו מראה? מה שתראה לו יראה לך בחזרה, תזכור את זה. הקדוש ברוך הוא זה אצלו הכל גלגל. מה אתה תראה לו יראה לך? מה תסמן לו יסמן לך? מה תעשה לו הוא יעשה לך? הוא יחזיר לך. טוב, טוב, רע, רע, יש לו זמן. הוא אומר רבנו, אתה צריך גם להבין אותי, אני חיכיתי לזה, יש לי 3 ילדים. אני ואשתי, הגדולה שלי ב9, הקטן שלי ב5, טיול ראשון אחרי הרבה שנים, אני עובד קשה. השתבח שמו לעד, מגיע לשדה התעופה, ביום, סליחה. הוא רכש כרטיס, חבילה, מיום שני עד יום חמישי. מגיע לשדה התעופה, ביום שני. עובר את כל הבדיקות בשדה,
מגיע לתת הדרכונים, מקום מושב שלו, איפה הוא יושב? אומרת לו הפקידה שם, הדיילת קרקע אומרת לו, סליחה, אתה לא מופיע בטיסה היום. הוא אומר לה, סליחה? אני, אשתי, הילדים, יש לי כרטיסים פה, זה לא כמו היום הכל בטלפון. אז זה הכרטיסים בנרתיק הזה, כמו מעטפה, אתה מוציא את הכרטיסים. אתה זוכר את זה? אין את זה כבר, היום כבר אין הכל דיגיטלי. בן פורט זה שיגור אותנו לגמרי. היא אומרת לו, אתה לא מופיע, מכילה, אני לא רואה את השמות פה. הוא אומר לה, אני בטיסה של עכשיו, ב-9:35 בבוקר. אומרת לו, יש לך כרטיסים? הוא אומר לו, ברור, מוציא את הכרטיסים, מוציא את הנרתיק של הסוכנת, מוציא את הכרטיסים, מראה לה. היא אומרת לו, מכילה, הכרטיסים שלך היו לאתמול. אומר לה, מה? נזמנתי שני עד חמישי. היא אומרת, פה רשום ראשון עד רביעי. יעני, מה זה אומר? הפסדת את הטיסה. מיד קשר לסוכנת, תקשיבי, עשית פה פדיחה, תקני אותה מיד. מה הפדיחה? אמר לה, נזמנתי ממך שני עד חמישי, נכון? אמרה לו, נכון. בלי כוונה היא קנתה לו ראשון עד רביעי. היא מסכנה, נכנסה ללחץ, אמרו לו, אל תדאג, פלוני, אני מטפלת לך בזה. קיצור, טיפלה לו בזה, טיפלה לו בזה. בינתיים הוא רואה שהטיסה נסגרת, אומר לה, הטיסה שלי נסגרת. תקשיבי, זה לא יעבור ככה. אומרת לו, תקשיב, אני מכילה ממך. אני באמת, אני מבטיחה לך, אני אפצה אותך. אמר לה, תפצי אותי עכשיו, אני לא רוצה, אני רוצה עכשיו להגיע. אומר, התנהגתי אליה, הרב. גמרתי אותה, אני מודה, אבל אתה צריך להבין אותי. אמרת לו, תמשיך, חיים, תספר לי. מפה לשם, מאון לאון, מפה לשם, מפה לשם, מסכן. נשאר בשדה התעופה כמה שעות. היא אמרה לו, תראה, אני אפצה אותך. אני דואגת לך שיום שני הבא עד חמישי טיסה. לא, מה פתאום? הילדים חכים, אני לא עושה את זה, אני לא מאכזב את הילדים. בלגן שלם. ההוא לא המתין הרבה. הלך לאחד הדלפקים באופן עצמאי, טורקיש איירליינס. הלך, בירר, טק, טוק, טיק, טק, לא יודע מה עשה. הוא מספר לי בעצמו, זה לא היא. הוא מספר לי. אומר לי הרב, מפה לשם, מפה לשם, מפה לשם, איכשהו בניסים, סידרנו לנסוע ביום שלישי עד יום שישי. פיצתה אותו, אמרה לו, עליי, יצא בנזק. כל הטיסה, כל הנסיעה, הוא בעצבים, מפעיל עורכי דינים. חזר לארץ, אמר לה, תשלמי על זה. היא קיבלה מכתב התראה לפני משפט, שאם היא לא משלמת עכשיו סכום של 150 אלף שקל, התביעה תהיה 350-400. הדולר אז היה כמעט 4 שקל, משהו כזה, לא יודע, אני אתבע אותך $1,000. היא מסכנה, זה לא כמו היום, פוסטים, שמוסטים. הוא בזמן הזה, עד שמגיעים לתביעה, היא לא התייחסה למכתב התראה, טבע אותה בבית המשפט. עד שהגיע המשפט ועד שהכל בינתיים, הוא הלך, יש לו, הוא מספר לי. הוא אומר, הייתה לי מדפס בבית של HP. עשיתי בוורד, סכנה נוחלת בעירנו. סוכנת פלונית אלמונית, נוחלת עם תעודות, עבדה עליי, שיקרה אותי, אומר, תחנות אוטובוסים הרב. עמודי חשמל, תליתי בכל האזור שלי, הדפסתי, תליתי 200-300 מודעות. היא מסכנה, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, מסכנה ברמה של מסכנה. אתם לא מאמינים. סגרה את העסק, הגיעה למצב של דיכאון ומרמור, התגרשה מבעלה, עזבה פה שני ילדים בני 8 ו-9, עברה לגור בארצות הברית, היום היא חיה עם גוי. הוא הרוויח במשפט 138,000 שקל, פירק לה את הצורה. עברו 9 שנים, לפני 6 שנים, 5.5 שנים, חצי זמן מהרגע שזה התחיל עד היום, הוא פותח עסק. נעלם, נשכח. פתח עסק.
לא משנה מה הוא פתח, כי אני ארמוס יותר מדי ואני לא רוצה. הוא פתח עסק, ושהוא פותח עסק, הוא משקיע שם סכום של 900 אלף שקל. לא עוברים כמה חודשים, מה מגיע לעולם? קורונה. ובקורונה הוא מתפרק, והוא חתם על חוזה לחמש שנים זכירות, שבזמן הזה אף אחד לא רוצה להזכיר עסק, והוא יוצא משם, כי הוא אומר, אם אני אשאר, אני אשלם גם את הזכירות, גם את ההוצאות, גם עובדים. אין, אני מפורק. בסופו של יום, יצאה הקורונה, נגמרה הקורונה, לפני שנה וקצת, סוף סוף, הוא משלם כל חודש. הוא עשה חשבון, השם עדי, הוא מספר לי. הוא עשה חשבון כמה הוא שילם נזק, מהיום שהוא השקיע עד היום שהוא יצא עם הזכירות, הוא שילם 1,380,000. כמה הוא הרוויח לפני 10 שנים? 138,000. אמרתי לו, אתה עוד יצאת בזול. נתנאל, אומרת התורה, לא יהיה קל בעיניך, לא יהיה קל בעיניך לפגוע בכבודם וממונם של ישראל. איך אתה מסוגל? תיפגע, אל תפגע. תשתוק, אל תלכלך. עכשיו בדרך לכאן, התקשר אליי איזה אבא. יש לו ילד אחד. כל החיים גידל את הילד, האמא קצת משוגעת בראש. לקחה לו את הילד, הכפישה את שמו, הלכה לב למשטרה. בבוקר של... מה הוא מספר לי? איזה רוע, אורן. ילד שהוא אומר, נותנים לו לראות אותו שעה את הילד בשבוע. אומר לי, אני אתאבד, הרב, אני אומר, אל תתאבד. תתחזק באמונה, בהכל לטובה, באין ייאוש בעולם. יש בעולם הזה רוע, רוע שלא נברא, ברא לו, השטן לא ברא אותו. אל תהיה בצד של עושה רע, נתנאל, בחיים שלך. לא משנה מה אתה עובר בחיים. אף פעם אל תיקח צד שאני פוגע, אני מוריד, אני הורס, אני מחריב למישהו. דע לך, כל, אנחנו י"ז בתמוז, בעזרת השם, מחר, צום י"ז בתמוז. תזכור את זה כל החיים שלך. אל תשכח אף פעם. כל השלושה שבועות האלה, כל ה-21 יום האלה, כל הימים האלה, עד תשעה באב, כל ימי החורבן האלה, היא מסיבה אחת, שאנחנו שפכנו אחד את השני. אנחנו רימינו אחד את השני. לא נהגנו בכבוד אחד לשני. אנחנו חיבדנו ערבי ולא יהודי. חיבדנו זר ולא קרוב. עבדנו עבודה זרה. גילינו עריות. פגענו בבנות, פגענו בבחורות, פגענו בחברים, פגענו באנשים. שנאנו שנאת חינם, אומר השם. שים לב. שני בתים היו לכם, ואת שניהם החרבתם. ולא ייבנה השלישי עד שמאהבה לא תבנו אותו. וכשיבנה מאהבה, מאהבה לא נשברים בתים. מה זה שווה שיש בית ואין לך שמחה בבית? מה זה שווה שיש לך בית עם בריכה ובא לך להטביע את עצמך? מה זה שווה שיש לך בית ארמון ואתה מרגיש כלב? מה זה שווה שיש לך רכב פאר ובא לך למות בתוך האוטו? מה זה שווה שיש לך אישה ואתה מתעדר בכמה היא יפה, אבל היא גומרת לך את החיים ואתה מרגיש החיור הכי גדול בעולם? מה זה שווה? אומר השם, זה היה תוכנית, בניתי להם בית, כדי שיאהבו, יעשו, יכבדו, יקרבו, יתקרבו, יקריבו. מה הם עשו? הרסו אחד את השני, החרבתי. השלישי לא יחרב, כי הוא ייבנה רק מאהבה. שיש אהבה, הכל נשאר. שאין אהבה, אומר השם, אני לא משאיר כלום, אני מחריב הכל. וכך יחרב העולם. למה? כי הפכנו להיות אנשים שונאים אחד לשני. לא מרחמים אחד על השני. תזכור את זה. תזכור את זה. אתה גרמת לאמא להישאר בלי שני ילדים. אתה גרמת ללכת להשתבש, להשתגע, לחיות עם גויים. גרמה, סגרת לה את העסק, הרגת אותה. למה? מה נתן לך? מה נתן לך? מה נתן לך? מה נתן לך? מגזל אין טוב, מגזל יש רק צער. מלעשות רע למישהו לא יוצא טוב, יצא רע זה רק צער. נכון, אתה לא רואה את זה היום. אתה תראה את זה מחר, אל תדאג. אתה יודע, אני כבר 9.5 שנים דורש דרשות ברבים, ברוך השם. כן? יחיו הקנאים. לפני 7.5 שנים, אתה לא מאמין, השם יעיד עליי, מי שמכיר את השיעורים שלי, יודע, פה בפתח תקווה. לא משנה איפה. אני חושב שאפילו דוד כבר הכרתי אותו כפרה עליו, דוד דן כבר היה בשיעורים שלי.
אני אפילו חושב שדוד היה מחוץ לשיעור שלי עם אלירן, עם איזה קטנוע. ככה הכרתי אותו בשיעור הזה, לפני 7 שנים. ביוסף קארו, השם עדי, תראה מה זה. אורן, אתה היית שם גם. אורן, אתה זוכר את הבחור הזה עם הכיפה הסרוגה הקטנה, עם מבטא אמריקאי? אתה זוכר את זה? אתה זוכר, דוד? בוא נספר לכם משהו, אתם לא תאמינו מה קרה לי לפני שבועיים בשיעור. בוא נתנאל, תקשיב חיים שלי. בוא תקשיב איך אנשים בעולם הזה נהיו רעים, אבל מרוע לא מרוויחים חיים שלי. תקשיב. אני יוצא לפני 7 שנים פה, מפתח תקווה. לא, פה. אני יוצא מהשיעור, בא אליי אבא, אומר לי, אהבתי מאוד את הדיבור שלך. אתה יודע לדבר. אמרתי לו תודה. אמר לי לגבי הבת שלי, אני לא מוכן שהיא תלך בעקבות השיעורים שלך. זה לא דרך שלנו. אמרתי לו, אני מבין אותך. אמר לי, אתה מצחיק? אמרתי לו, גם אתה. אמר לי, אני מבקש ממך, היה טוויל, 2.40 מטר. לא משנה, גובה של משקוף דלת של תנות, לא משנה. אמר לי, אני לא מסכים עם מה שאתה אומר. אמרתי לו, בסדר, זה בעיה שלך החיים. הכל בסדר. ואני גם לא מסכים שהבת שלי תמשיך לשמוע את הדיבורים האלה, כי אצלי אני חושב שלפני הכל בעולם צריך אדם להיות עם תואר. אמרתי לו, עם מה? עם תואר. אמרתי לו, עם איזה תואר? עם תואר, להחזיק תואר ביד. בלי זה אי אפשר ללכת לשום מקום, הוא אמר לי. אמרתי לו, תראה, אבל הבת שלך יוצאת פה עם בחור שאני מכיר כבר שנה, בחור זהב. זהב? אני לא יודע מה אצלך נקרא זהב, אצלי זה אפילו לא נחושת, זה... הבת שלו הייתה בת 21, סיימה אולפנה וזה. אני לא אשכח את זה, אני כאילו זה היה אתמול. ואני מסתכל, אני אומר לה, פלונית, תראי, אני מבין שיש לך כיבוד הורים והכל טוב והכל בסדר, אבל הוא בחור זהב, אני מכיר אותו. 2 מעלייך, בחור נכון, אין לו תואר, אבל יש לו תואר עמידות. יש לו תואר עמידות. יש לו מידות טובות. הוא טהור במידות, טהור במעשים. ילד טוב, אני מכיר אותו שנה, לא הרבה. אני בעצמי כבר, אני דורש כבר 2, 2.5 שנים. הוא אחד הבחורים הכי טובים שבאים לשיעורים שלי. אתה יודעת איזה בחור הוא? אמרת, הרב, אני יודעת, אבל אבא שלי לא מסכים. תשמע, אנחנו עברנו כברת דרך, באנו מארצות הברית, אנחנו באז, ואני, הרב, מה אני יכול ללכת לנגילה של אבא שלי? אמרתי, לא, אבל איזה בחור? אז אין לו תואר. אבל יש לו תואר הלב, תואר העיניים, תואר המידות, תואר הנפש, הוא תואר. לא ראיתי אותם מאותו שיעור, אתה מאמין לי? לא ראיתי יותר. והוא מסכן אחרי 6 חודשים, 7 חודשים, נפרדה ממנו, כי אבא שלה לא הסכים. כי אין לו תואר. עברו 7 שנים, אחי היקר. לפני שבועיים בפתח תקווה הבא סיפרה לי שהיא עומדת להתגרש פעם שלישית. ולשלושתם יש תואר. לשלושתם יש תואר. עם תף. אני רציתי שאלה מישהו עם תואר, עם תת. כי תואר עם תת זה אמת. תואר עם תף הפך אותה לאישה מתה. היא מתה. אבל העיקר היה לו תואר. נו, מה נתן התואר? אז הוא משפטן, הוא איש עסקים. הוא למד נדלן. הוא יודע למחור בתים, אבל את הבית שלו הוא לא יודע אפילו להתנהג יפה בבית. זה שווה? הוא למד ברפואה, יש לו תואר הלב. הוא יודע לנתח את הלב שלך בדיוק. אבל אין לב של בן אדם שהוא ישיר שלם עם ההתנהגות שלו, הבזויה והגאוותנית. זה שווה? כשאני נפגש עם הורים, אני אומר להם, תמיד שאתם לוקחים גבר לאישה, לבת שלכם, שאתם לוקחים בחורה לבן שלכם, אל תחפשו עכשיו את כל החילוני, חרדי, דתי. תחפשו כמה תואר הלב, כמה תואר המידות יש להם. אם אין להם מידות טובות, מה שווה גודל הכיפה והזקן והחצאית? החצאית בסוף השתבח שמו לעד, הולכת לכביסה. מה שנשאר זה הנפש. אם הנפש פגומה, מה שווה גודל ואורך החצאית? בא לי חצוף אחד. וואלה, הקדוש ברוך הוא ידי, אחד הבחורות הכי טובות שיש לי ב... 6 שנים אני מכיר אותה. בת 20 ומשהו עד היום לא התחתנה. אבל איזה ילדה, מגיל קטן, אהבת תורה, אהבת השם. היא פעם סיפרה לי שהייתה לומדת תהילים בשירותים. היא מבורות, היא לא ידעה.
היא הייתה כל שנייה תהילים, היא הייתה בשירותים תהילים קוראת. מאהבה להשם, לא ידע שזה אסור. סוף סוף, אחרי השתבח שמו לעד, אחרי כמה שנים, לפני שנה, שנה, יוני, לפני שנה, אמורה להתחיל לסגור חתונה כבר הכל, וור, תירוסים, הכל. ואז אבא שלה אמר לה, בוקר אחד, יושב על הקורסה, אומר לה, חיכיתי שתתעוררי. אומר לה, בוקר טוב, אבא, מה קרה? לא קרה כלום, אני מבקש שתחזירי את הטבעת, אנחנו מבטלים את החתונה. אבא, עוד חודשיים חתונה, מה קרה? את יודעת מי זה אבא שלו? סליחה. האבא של החתן אומר על הכלה, את יודעת מי זה אבא שלה? את יודעת מי זה אבא שלה? את יודעת מה אבא שלה עושה? לא, אתה יודע, אני, רבותה, אני... מה זה? אני מרגיש שאני נותן שיעור בשמקין, בן פורת יוסף. אתם לא כאלה, מה יש? כן, אני... לא, אני דווקא לא רוצה להיות מגדרי, אז אני אשתבר שם מולד. אני פונה לכם בעת, הוא, היא. אבא אומר לה, אבא אומר לבן שלו, אתה יודע מי זה אבא שלה? אתה יודע מי זה אבא שלה? איזה בחורה. ואני אומר, תראה מה זה הורים משוגעים, מתערבים לילדים בחיים. הורסים לילדים את החיים. מי זה אבא שלה? מי זה מעניין? לא הבנתי. אם היינו מתייחסים מי זה האח וההורים של החתן קלה, נתנאל ואני וכולם פה לא היינו פה. אתה יודע למה? כי כולנו בערב פסח, מה אנחנו שרים? ארבע, שלושה. מי זה האמהות שלנו? מי היה אבא שלהם, אתה יודע? מי היה אבא של האמהות? מי היה אח? מה, לבן, בטואל? מי זה בטואל? בטואל כשמו. זה היה הורס את כל, כל ההשתבח, זה... השם ירחם, מי זה הלבן? אומרת הגמרא, לבן שהיה מלבין פניהם של אנשים, והיה מלבין את חייהם. מה זה לבן? שמתעטפים, עוטפים גופה, איך עוטפים אותה? באיזה צבע? לבן, היה הורג אנשים, היו עוטפים אנשים בגללו. אז אם היו אומרים על שרה רבקה רחליה, מי זה האח, מי זה האבא? לא היינו כאן היום. היינו פה היום. תראה כמה רוע יש, אורי. שופטים בחורה בגלל שהיא גרושה, או בחור כי הוא גרוש. אתה היית שם? אתה ראית מה הם עוברים ביחד? לא, איך היא ככה עזבה את הבית? שלושה ילדים קטנים ככה לעזוב. אתה היית שם איתה, היא חתיכת סמרטוט. מי? מה? מה? אמרתי, מה, מה? אני הייתי שם. אתה יודע איך הוא התעלל בה? אתה לא מתבייש? אתה יודע איזה התעללות הוא העביר אותה? הבחורה הייתה חצי מתה. מה, יש מצווה להשאיר אישה חצי מתה עם בעל כזה? לא גבר בכל קנה מידה. אין בו טיפת גבריות. אין בו אנושיות. מתעלל. מה הוא התעלל? מה עשה? אמרתי, אתה לא יודע איך אתה מתערב. הבן איש חי כותב בספר חוקות אנשים. לעולם אל ידון אדם וישפוט אדם בזוגיות שלו עם אשתו או שבזוגיות שלה עם בעלה. אל תשפוט. לא, אבל הוא בחור טוב. הוא בחור טוב, אומר הבן איש חי, אתה לא יודע מה הולך בבית. יכול להיות הבחור הכי מקסים, הכי יפה, הכי מתוק, הכי אהוב בבית, מפלצת. והפוך, יכולה להיות האישה בחוץ הכי נחמדה. מקסימה, חיים שלי, חיים שלי, חיים שלי, בבית, שתוק, שתוק, פרק אותך, נשק אותך, שם ייקח אותך. ככה, בא לי בחור חצוף, אומר לי, איך הוא עזב אותה, איך? שק כזאת, אמרתי לו, אתה יודע מה היא עברה איתו? התעללו אותו, העביר אותה. זה אחד כזה, הדין שלו בשמיים, זה אחד כזה, אסור לו שיחיה דקה. מתעלל ככה בנפש של בחורה? מסכם, מה? ככה עושים? איך אתה שופט? אתה יודע מה לך בבית שם? אתה לא יודע מה לך בבית של אנשים, איך אתה שופט? במקום לרחם, במקום לעזור, אתה דן אותם? אתה עוד מפרק אותם? אתה עוד שופט אותם? מה ששפטת מחר יקרה לך בבית שלך, או בבית של הילדים שלך, תזכרו את זה. תזכרו את זה.
אף פעם אל תשפטו אנשים. אף פעם אל תדונו אנשים. מי שרוצה להיות צדיק וחסיד בעולם ידע. תמיד תהיה עורך דין לאחרים ושופט את עצמך. מה שנהיינו היום זה שופטים את האחרים ועורכי דינים של עצמנו. אתה יכול לראות את הבחור אחי זהב, דוד. אחי זהב, נשמה תאורה, בבית מפלצת. אתה יכול לראות בחורה בחוץ מלאך, בבית מלאך הבלה. אתה לא יודע מה הולך בבית. אתה רוצה לדבר, תעזור. אתה לא רוצה לעזור, סתום את הפה, אל תדבר. אל תוסיף, גם ככה קשה להם. אתה עוד מוסיף להם? איזה רעים נהיו אנשים. יש לי לפני איזה כמה שבועות בא אליי בחור. אומר לי, ביטלו איתו חתונה. אומר לי, למה ביטלו איתו חתונה? בחור בן 29, 28, אין לו אפילו 30. בחור מתוק, נראה כמו בן 16. ילד מתוק, מה לא עשרה לאף אחד. גדל עם אמא נרקומנית, אבא עזב את הבית, גדל אח שלו, אח שלו הגדול בשנה או שנתיים גידל אותו. הם שלושה אחים, שני אחים ואחות. אומר לי הרב, ביטלתי חתונה כי אמרו לי שאני בן של נרקומן, כי אני נרקומן. אמרתי לו, מה, אתה נרקומן חיים שלי? אמר לי, אולי שהייתי בן 17, 18, לפני 10 שנים, אולי קצת ישנתי גרס, פעם, פעמיים, אבל ראיתי שזה לא בשבילי, הפסקתי הרב. אני לא סתירה לאף אחד. תראה מה זה אנשים, פורקים לאנשים חיים. אתה חושב שזה לא יחזור אליך? אולי לא היום כפרה עליך, לא אתה. שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, שנה, שנתיים. הגלגל הזה, החיים הם כמו גלגל. אתה יכול לנסוע באוטו שהוא הגלגלים מרובעים? שולשים? שושים? רק עגולים. אתה יודע למה? כי החיים זה גלגל. תעשה טוב, יחזור טוב. תעשה רע, יחזור רע. תזכור את זה. לפעמים אני אומר לאנשים, חשבתם פעם מה ההבדל בין זבוב לבין פרפר? מה ההבדל? מה ההבדל בין זבוב לבין פרפר, אהובים שלי, פתח תקווה? אני רק רוצה להכיל לכולכם חברים פרפרים, בעזרת השם. לא הפרפר מה ש... מתפרפר, לא, לא אתה מתפרפר, לא. פרפר! אלא אתם משוגעים, אתם פתח תקווה, מים, אתם קהל של חולים, אתם. למה, למה? אומרת הגמרא, מה ההבדל בין פרפר לבין זבוב? פרפר לאיפה הולך? לפרחים יפים, לינוק מהם, להבעיר את עצמו, להחיות את עצמו. פרפר הולך איפה שיש דברים יפים, דוד. זבוב איפה הולך? איפה שיש איכסה, איפה שיש איך, איפה שיש פחי אשפה, ריח רע, צועה, לכלוך. אומרת הגמרא, אם אתה רואה אדם שכל הזמן אוהב ללכלך, אוהב ללכלך על אנשים, אוהב להחריב, תיזהר, זה זבוב. ומה זה זבוב? יצר הרע. למי להתקרב? לפרפר. מה זה פרפר? תמיד מדבר איתך טוב, רואה טוב, נותן לך עצה טובה, יושב איתך, חבק אותך, אוהב אותך, לא מלכלך עליך. אומרת הגמרא, זה הבדל בין פרפר לזבוב. פרפר? תראה כמה פעמים כתוב פר? פעמיים פר. מה זה פר? מלשון פורה, פריה. תתקרב לאחד כזה אורן, אתה תהיה, אתה תפרח. אתה תפרח. יראו אותך, כשאתה רואה פרפר, איך אתה מתנהג? יא, איזה יפה, כשאתה רואה זבוב, תהרוג אותו. למה זבוב זה מציק? פרפר זה יפה. לכן יש ספרים של רבותינו שאומרים שאסור בכלל להרוג כלום, אבל במיוחד יזהר בפרפרים. למה זה? כן, זה דברים עמוקים. כמה צריך, רבותיי, פתח תקווה, כמה צריך את השיעור הזה לקחת לחיים, אהוב שלי נתניאל? כמה צריך את השיעור הזה לחבק אותו בשני ידיים? אנחנו נהיינו אנשים מאוד, סליחה שאני אומר את זה, נהיינו מאוד רעים. מאוד רעים. מאוד מאוד רעים. אני פוגש יום-יום אנשים, בוכה איתם. בוכה איתם. בוכה איתם, מה הם עוברים? אנשים עוברים גירושים קשים, בוכים יום ולילה. ביום ולילה, אומר לך, אני לא רציתי להתגרש הרב, לא רציתי, לא הייתה לי ברירה. זה היה עוני מתפגר והילדים קופצים מהמרפסת.
או אני עוזב את הבית ומוותר על הכל והולך להניח את הראש באיזה מקום של מנוחה. לא הייתה לי ברירה, רב. איזה דברים אני שומע. אני שומע ילדים, בוכים לי, קוברים אח קטן. ואבא קובר ילד. איזה דברים. אני אומר גם ככה, יש מלא צער בעולם, אלי. יש מלא רוע בעולם, אלי. יש מלא אכזבה, יש מלא ייסורים, יש מלא בשורות רעות, יש מלא שמועות קשות. יש מלא קברים, יש מלא קבורות, יש מלא הרוגים, מלא פצועים, מלא חולים. לא עלינו. אני נמצא כל שבוע בסוכות אבלים של אנשים שכמו זבובים נפלו מדום לב. מאז החיסונים, אתמול בבאר שבע, האח מפתח תקווה. בנימין. האח מפתח תקווה. בנימין חג'ג'. אתמול הייתי אצלם בבאר שבע אצל האח. דום לב בגיל 52. אני כל יום שומע דום לב, התקף לב. הנה, אלי כפר, עליו השם איתנו רפואה שלמה, עבר התקף לב. כמה התחננתי לאנשים, אל תיגעו ברעל הזה. התחננתי לאנשים, אל תיגעו ברעל הזה. לא הקשיבו. הלכתי לרבנים ענקים, הרב קוק, הרב שמות. אמרו לי, רעל, לא לגעת בזה. טוב, אני רואה את זה כל יום. איך אח קובר אח? אבא קובר ילד בן 37 מדום לב. מה זה? לא מספיק יש רוע, נתנאל. עוד לא הוסיף רוע. תראו בעין טובה אחד את השני. תסתכלו בטוב אחד של השני. איזה מתוק אח שלו, של החג'ג' הזה. אח שלו עשה, אתה יודע מה אמר לי? אני בפקק תקוע. פה בפתח תקווה התחיל פקק לכיוון בני ברק, לא זז הכביש. כשיצאתי מהבית מחדרה, היה כתוב לי, יצאתי ב4:11, היה כתוב לי הגעה 7:32. סליחה, 6:32. שעתיים ו-20. פקק, פתאום הווייז, 6:50. 7:10. 7:15. מת השם, השתחרר, הגעתי לכביש של ראשון לציון. תאונת דרכים. מופיע לי 7:45. 7:50. התקשרתי לחג'ג' הזה, אמרתי, סליחה, חיים שלי. אני כבר הולך להיות 3 שעות בדרכים אליך, כפרה עליך, תמחה לי. אני לפעמים מאחר, אבל לא כזה איחור, אני לא אשם. יצאתי 3 שעות נסיעה לכבד אותך. אמר לי, כפרה עליך, תבוא, תגיד שלום, תכנס, תן שיקה, ינשק לך את היד ולך. תראה איזה עין טובה הייתה לו, לא כעס עליי, למה אתה מאחר, למה ככה? אמרתי לו, אני לא יכול לתת דרשה של 40 דקות. אני לא דורש מעל 40 דקות, חצי שעה. אם זה שיעור תורה, גג שעה. אצלך, גג חצי שעה. אמר לי, חיים שלי, הרב רונן, כנס, תגיד לכולם שלום שיראו אותך, שתי כוס מים, נותן לך שיקסה. איזה עין טובה. מופיע לי 7:47. קדוש ברוך הוא עשה נס, הגעתי 7:09. אני אומר לעוזרת, לעוזרים שלי, למזכירה ולעוזרים שלי, תקשרו לשיעור באשקלון, תגידו להם שאני לא אגיע בשעה שקבענו 8:30, אני אגיע לקראת 9. אז האישה אומרת, באהבה, למה לא? אשדוד, 9:30 אמור להגיע, תגידו שאני אגיע ב10:50. תבקשו מהם, לא, למה לא? תראה איזה עין טובה. בזכות העין הטובה, 3 שיעורים הספקתי, וכל שיעור בין פה עד הספר שמזיכה אותי. אתה יוצא בהרגשה טובה, יש כאלה, אתה מאחר 5 דקות, או שקיצרת שיעור ב5 דקות. למה? מה? אבל דרשתי פה 40 דקות, דעתי את הלב שלי. אז 5 דקות, לא יותר. נו, אז מה? למה ככה? הייתי ברמת השרון, דרשתי 31 דקות. סוכת אבלים, אני לא דורש יותר מ-35 דקות, בחיים. 31 דקות דרשתי. אמרה לי, סיכמנו 40. והשם עדי, 31 דקות, נתתי שעה של 31 דקות, לא עצרתי שנייה, טח, אנשים בכו. אמרה לי, אתם חבורה של נוכלים. אתם הייתם 31 דקות, אני ספרתי על הסטופר, לא הייתם 40. אני אעשה לכם פוסטים. אמרתי ישר, אמרתי לרבי אברהם, תעלה אותה על הקו, תגיד לה שעכשיו אני, רונן שאולו, ואני נוסע אליה אישית, אני יוצא מהבית, אני נוסע אליה אישית, אני מה ולהביא לה... כל מה, אני לא רוצה כלום. אנשים רעים, דוד. לא משנה מה תעשה, כמה תעשה, לא מספיק, לא טוב, למה? עיניהם צרה, אומרת הגמרא. לכן אנשים נפטרים מוקדם, כי יש להם עין צרה ורעה. לא רואים טוב. מי היא האיש, החפץ חיים, אוהב ימים, לראות
טוב, רוצה לראות ימים יפים, רוצה לחיות חיים טובים, תתחיל לראות טוב. זהו. מספיק לראות רע. מספיק לראות מה לא בסדר. מספיק לראות מה לא נתת לי, מה לא קנית לי, מה אתה לא עשית בשבילי. ייגמר לך הבית. תפסיק לראות באשתך מה היא לא עשתה בשבילך. מה היא לא נתנה לך. תסתכל מה היא כן נתנה לך. מה היא כן עשתה בשבילך. באים אליי זוגות, אומר לי הרב, מה לא נתתי לה? לא מספיק לה. מה לא הבאתי לה? לא טוב לה. אומרת לי, תראה את השכנים, תראה את אחי, תראה את גיסתי, תראה, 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 תראה. אומר לה, אבל אני עובד כל אחד, אני עובד קשה, אז אני פחות יכול לתת לך. אבל נתתי לך? כן, אבל מה נתת לי? יכולת לתת יותר, לא אתה נתן יותר. לילדים אתה נותן, מה זה? אחד הדברים הכי קשים בעולם זה לחיות עם כפוי טובה, עם חוסר, עם אחד שלא מעריך אותך. זה חיים של מרור. זה אתה חי, אתה אומר, איך אמר לי בן אדם? אני יוצא לעבוד בשעה 6 בבוקר, חוזר בשעה 9 בלילה, ואני הולך עם חיוך, אתה יודע למה? כי אשתי מחכה לי עם זרועות פתוחות, עם אוכל חם, בית נקי, ואומרת לי, חיים, כל שנייה שאתה לא בבית אני מתגעגעת, אבל יותר ממתגעגעת, אני מעריכה אותך. הוא אומר, אני חוזר עם חיוך. כל החיים זה לכבד, להעריך, לחוס, לרחם. תחשוב, למה לפגוע? למה לפגוע? למה לפגוע באנשים? מה, לא מספיק אנשים פה פגועים? לא מספיק פה אנשים פה, אתה בכל הרחוב שאתה הולך נתן על חיים שאתה, אתה רואה סוכת אבלים, עוד משפחה קורסת, עוד חייל אתמול נהרג, הלך לנו. זה כואב הלב. מה, אין מספיק צער בעולם? לא תגידו לי, פתח תקווה, אולי אני רואה את זה יותר מדי, אז אני כנראה זה השפיע עליי. אבל מה, אתם לא רואים את זה גם? אתם לא רואים הרבה צער בעולם? לפעמים אני יושב עם אנשים ואני אומר לו, נו, בנית הבית. איזה, מי צריך את הבית שלך? אני מכיר אנשים מזכירים בית. ב-2,900 שקל, מרתף. עם 4 חלונות, בקושי אור מבחוץ יש לו. אבל יש לו שמחה בבית. הוא מלך בבית. ואתה בונה פה בית ב-6-7 מיליון. אתה הולך להיות פה כלב כל החיים. העיקר זה לא הבית האוף שלי, העיקר זה... שהקירות של הבית שמחים. מה זה שווה שיש בית והקירות של הבית בוכים? מה זה שווה שאתה אומר לי, הבאתי אישה רבנו, איזה פצצה הבאתי? ואתה לא תקבל מה זה פצצות כל החיים מהפצצה הזאת? רבנו, הבאתי אישה באמא, פצצה. פצצה. עושה פצצה. אני אומר לו, חכה אמא, לא יש לך לא צצה ולא פיצוצים יהיה לך משוגע. איך אתה יודע? אני אומר, אני רואה איך היא מתנהגת לך עכשיו לפני שהתחתנתם. מה יהיה אחרי? אמא לי ואבא לי יהיה לך. מה קרה לך? אתה תצא מדעתך. למה רבנו? אמרתי, אם תזמינתי לך תרונה וזה איתה, אני מביא לך מתנה מיוחדת. מה אתה מביא לי? אמרתי לו, חבל. למה? אמרתי לו, כי זה הפצצה הזאת הולכת להתפוצץ וגדול עליך קושקוש. אחרי 3 חודשים היה ברבנות. אין כבוד, דוד. אין כבוד, לא מכבדים אחד את השני. נתנאל, כל היום חושבים איך לעשות רע, רע. מה, אין מספיק רע בעולם? יש מספיק רע בעולם, האהוב שלי. אתה חושב שאתה תפגע במישהו מחר לא תיפגע? אתה תיפגע. תזכור את זה. איך בחוץ אומרים, האהוב שלי, אין גלות. אין גלות. אצל הקדוש ברוך הוא גם אין גלות. יש התגלגלות. יש התגלגלות. אין גלות. כמה צריך לקחת את השיעור הזה בשני ידיים? לחשוב, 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 ואני לא רוצה לפגוע. אני לא רוצה לפגוע. אני לא רוצה להרוס. אני לא רוצה להחריב. היית באיזה מקום? יש לך טלפון? היית באיזה מקום? היית באיזה חנות נעליים? שירתו אותך יפה? נתנאל? יש לך אינסטגרם? יש לך פייסבוק? יש לך טיק טוק? יש לך טיק טיק? יש לך טיק? יש לך טיק קטן? איזה שירים. טיק קטן, טיק גדול, טיק שקוף. בסוף הבנתי שגנבו לה את הטיק.
מאוד. שומע, טיק, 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 קטן, טיק, קטן, טיק, קטן, טיק, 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 קטן, טיק, קטן, טיק, קטן. אמרתי לו, אחי, אתה מוכר טיק? איזה שירים. פעם זה היה, תני לי יד, מחבקת וטובה, אני יודע, לתת. היום זה טיק קטן, טיק קטן, טיק קטן. איזה טיק קטן, היום נהיה טרנד, טיק קטן. מה נכנס בטיק קטן? יש לנו נראה טיק קטן, איזה שיגעון. מהשפעת, אתה רואה בחורה היום 1.90 מטר, ציפורניים 40 סנטים, טיק 10.5 סנטים, כמו כרטיס ביקור, טיק קטן. איזה דור חולה באמא, איזה דור משוגע. טיק קטן, טיק קטן. הלאה, השם יזכה אותך לטיק גדול. איזה דור מאפן, איזה שירים יש, איזה שירים, איזה שירים. איזה מוזיקה, לשמוע ולהיכנס בקיר. איפה הייתי? איך הגעתי לתיק הזה, יאללה? אילן, אתה רוצה תיק קטן מתנה כפרה עליך? אילן, אתה מבסוט, אתה מכיר את השיר הזה, אילן, תיק קטן? באמא שלך, אילן. וואלה, אתה כל היום במעליות, לא שומע תיק קטן, יא תיק תיקון, יאללה. אה, נזכרתי, נתן על כפרה עליך, איך הגעת לתיק תיקונת? אמרנו, יש לך טיק טוק, יש לך... נכון, שם היינו. אני אומר... נכנסת, קנית נעליים, קנית תיק קטן! וואלה, תפרגן, תפרגן. תעלה איזה פוסט. קניתי נעל אצל פלוני אלמוני, איזה מחיר, איזה שירות. תפרגן לו. אם יש סיבה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את המצלמות האלה, את הצלם, את החצובות, את המקלטים, את המדיה, רק שסיבה אחת, שאם פעם רציתי לתת תורה ברוסיה, הייתי צריך לטוס עד רוסיה. האם אני יכול לדרוש פה פתח תקווה, ועוד 7 שניות יראו אותי ברוסיה. כשזה יש מדיה. יש לך לעלות פוסטים? אל תעלה פוסטים של אוכל שאתה נותן אנשים רעבים למות מהקינה שעלה את הפוסט של אוכל. אל תעשו את זה. אל תעשו את זה אף פעם. אף פעם אל תעלה איזה פוסט או סטטוס שאתה אוכל באיזה מקום. כי יש אנשים שאין להם את האוכל הזה. אין להם מה לאכול. הם מסכנים. אני מכיר אנשים כאלה, השם ידי. הם מסכנים. אל תעשו את זה. אני מבקש ממכם. אל תעלו בסטטוס או באיזה פוסט או באיזה, לא יודע איך זה נקרא, קיר. לא יודע, אל תעלו את זה. תצלם לעצמך באהבה. אל תגרו אנשים לקנא ולמות מרעב, גם ככה הם רעבים. אל תעשה את זה. תהיו עם עין טובה. תחשבו על אלה שהעין שלהם מסכנה, רעבה. אל תעשו את זה. תחוסו עליהם. תמיד תחשוב. תמיד תחשוב. יש לי עכשיו בחורה, 8 שנים לא נכנסה להיריון. אחותה כבר הריון שלישי. היא שומעת את השיעורים שלי מתחזקת, היא אומרת לי עכשיו, רבנו, אני בחודש השלישי שלי. אני פעם בקלות הייתי אומרת, אני בהיריון, וואו, לא הייתי שמה לב. אחרי השיעורים האחרונים שלך, אני מפחדת להגיד לאחותי שאני בהיריון. אני לא רוצה להרחיב לה. אז תראה מה שיעורים עושים, אלי. הם פותחים את הלב של האדם. איך אמרנו? כולם יודעים איך להכשיר לבבות, נכון? איך מכשירים לבבות? אה? נכון? לוקחים את הלב, חותכים אותו לחצי, פותחים אותו, מוציאים את כל הלכלוך, נכון? נכון? יוצא כל אדם, יוצא הכל, ואז ישתבח שמו לעד ותוכל, נכון? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה גם שאת הלב הרע שלך אני אכשיר? תתחיל לפתוח את הלב. תבוא לשיעורים, יצא לך כל אדם הרע. ואז אתה תהיה לבבות מוכשרים. יהיה אפשר לאכול. טוב, אחרי השיעור הזה אני מבין שאתם לא תרסו, אבל אם אתם יכולים לפרגן, תפרגנו בבקשה. היית במסעדה טובה חיים שלי? תעלה סטטוס עם הבעלים, עם השם, איזה ארוחת בוקר. אל תצלם את האוכל. אל תצלם את האוכל. איזה אוכל טעים יש במקום הזה, שווה ללכת. תפרסם אותו. לא היה לך טעים? אל תרשום איכס. לא היה לך טעים? אל תחזור.
מישהו אומר לך מחר אני רוצה ללכת, כפרה עליך לך. אולי מה שלא היה טעים לך, יהיה טעים לו. אולי מה שהיום קצת לא יתאים לך, יהיה טעים לו. למה אם אתה תגיד למישהו אל תלך, המסעדה תיסגר. הוא ילך לפח. העובדים, לפח. לך תדע, העובדים מחזיקים את ההורים עם מצב של היום. לך תדע, הבעל הבית מחזיק את הילדים, את המשפחה. אתה פוגע לא באחד, שתיים, שלוש. אתה בגלל שלא לך טעים. אתה גורם ל-60 אנשים שלא להם יותר טעים ונעים בפה, לא להם מה לאכול. תחשבו על זה, אני אומר לכם. אני מבקש ממכם. תחשבו על זה. אתם יכולים לפרגן, תראו, הנה אני כל שיעור שלי, אני רואה אנשים שאני יודע עליהם כמו אורן כפר עליו. הגנן מספר אחד פה, לא בגלל שזה השיעור. באמת הגנן מספר אחד פה. איזה גינון, אלי כפר עליו, חד פעמי. בן פורת יוסף. אורי אביעד, יש לו פה בפתח תקווה. חלום יעקב. איזה קונדיטוריה, איזה בן פורת יוסף. יש פה את אבי ביקר בישעיהו, משורר 11. הקולה בעיר. דוד, איזה אנשים. תפרגן, מה יצא רע מלפרגן? וואלה, השם אני תבוא אחרי השיעור, תגיד לי, הרב, יש לי עסק כזה וכזה, רחוב כזה וכזה, אני אגיד כבר לעם ועדה. למה? מה, זה מוריד לי שאנשים יתפרנסו בזכות שאמרתי את השם שלהם? זה מוריד ממני? אתה יודע, זה זכות בשמיים, שהקדוש ברוך הוא אומר, בזכות רונן שאולוב, עכשיו, לאורן יש עוד עבודה, ולדוד יהיה עוד עבודה, ולאלי יהיה עוד פרנסה, ולאורי יהיה עוד פרנסה, ולנתניה יהיה עוד עבודה, וכולם פה יהיו ויחיו סוף סוף נעים וכיף, מאשר למות מרעב ולהרוס אחד את השני. אחר כך שואלים, למה רע לי בחיים? למה נחרב לי? כי אתה החרבת. אתה רוצה שיבנה לך? תתחיל לאהוב. מאהבה בונים בית שלא נחרב. וכשנגמר האהבה, נגמר הבית. כשמתחיל להיות שנאה וקנאה ותחרות, אין בית. קדוש ברוך הוא פירק שניים. נלמד את זה גם אנחנו לחיים שלנו. לפחות את זה בשיעור הזה בינתיים. לכן יש לכם משהו טוב, תשמרו עליו. אתם יכולים לעשות טוב למישהו? תעשו. יכולים לפרגן? פרגנו. אתה מעלה פוסטים? פוסטים רק של פרגון. רק של להחמיא. רק של להגיד טוב. פוסטים רעים? אין יותר אצלי. אין יותר לכלוכים אצלי. אני אומר לכם, אני עברתי ועובר דברים לא פשוטים בחיים. ועברתי ימים לא קלים. מישהו שאל אותי, הוא מראיין באיזה מקום, לא משנה מי. אני לא יודע מה הרעיון הזה בסוף יצא, כי הוא עוד לא היה. אבל עשינו קדם פגישה, לראות אם מתאים הרעיון הזה. אני לא כל כך התלהבתי מהרעיון הזה, לעשות רעיון. אבל שאלתי אותו, למה אתה עושה איתי את הרעיון הזה? אז הוא אמר לי, אני עוקב אחרי השיעורים שלך, ולאחרונה אני רואה שהתמתנת. כך הוא אמר לי, התמתנת. אמרתי לו, אני התמתנתי? למה, אני קיצוני? מה אני? תראה, התמתנת, הוא אמר לי. אתה מסכים זה שהתמתנת? אמרתי לו, לא. אבל אני מסכים שהתבגרתי. חוויתי חוויות על הבשר שלי שהבנתי שאפשר להגיד דברים בצורה קצת אחרת ואפשר להבין דברים קצת יותר ואפשר לחבק גם אם לא מקבלים. אמרתי לו, תראה, הבנתי שבשיעור לא כולם מכירים את רונן ואת הלב האישי שלי. מי אני? את הלב שלי. אז הם ניזונים ממה שהם רואים במסך. הם לא ישבו איתי, הם לא אכלו איתי, הם לא בדקו אותי, לא ניסו אותי, לא היו איתי. אז הם לא יודעים מי אני. הם לא נסו איתי כמו אורי אביעד לשלושה ימים לאילת להרצאות, וראו איך אני מתייחס לחבר'ה שאיתי, שאני מוכן לישון בספה ושהוא ישן במיטה נוחה. אני מוכן. הוא לא היה מוכן. ואין הבדל ביני לביניהם, אנחנו אוכלים אותה צלחת. ואני, הוא לא ירים את הדברים שלי, אני ירים את שלו. ואני נהג לו, לא הוא לי. אנשים לא מכירים את זה. הם לא כמו אלי חדד. הם חיים אותי שנים על גבי שנים, הם בני בית שלי. כמו דוד, שהיה אצלי בכל הסעודות. כמו אנשים פה השתבח שמו לעד, שיש כאלה
כמו אורן בן פורת יוסף, שהוא חבר שלי כבר מעבר להכל. הם לא מכירים את רונן. הם רואים את הרב רונן במסך. הם לא יודעים שלא משנה מה אני אגיד בשיעור, אני אחרי זה אחבק אותך ואנשק אותך. ואני אוהב אותך, ואם שאל אותי למה אמרתי לך, זה כדי שתשתנה, כדי ש... אני לא אצטרך מחר לבוא לבקר אותך בית חולים או בסוכת הבנים שלך. כי אני יודע איך הקדוש ברוך הוא פועל. אצל הקדוש ברוך הוא יש חשבון מדויק. אני לא היועץ מס שלו, ואני גם לא עושה חשבונות שלו, אין לי שעון. אין לי חשבון של השם. אבל מהחיים, מה שראיתי, השם לכולם בסוף משלם. ותאמין לי, עם ריבית. אז אמרתי לו, הבנתי שאולי יש דברים שבחיים אמרתי שאני כן מצטער עליהם. כמו פעם שאמרתי, בצחוק, לא התכוונתי, אמרתי ילד מבחנה. והם לצערי, אני פוגש הרבה אנשים שהם לא יכולים להביא ילדים. וזה יכול לפגוע בנפש שלהם, וזו לא הייתה הכוונה שלי. אז אני לא התמתנתי, אני התבגרתי. יש נגיד אנשים שהם נמצאים בכזה יצר רע גדול. נשים שאומרות לי, אני הייתי מלא ערבים. אז אני מבחינתי זה היה זהו, להשתגע, וואו. היום אני אבכה איתה, אני אבכה בשבילה, ואני אחכה ליום שהיא תצא מהערבים האלה, ואני אבטיח לה שאני בא לחתונה שלה עם יהודי. אז זה שבהרצאות שאני אדבר על התבוללות, אני אדבר. אבל אני גם אחרי זה, אני אבין. למרות שאני לא מקבל, אני אבין. אז הוא אמר לי, אהבתי את התשובה. אפשר שזה יהיה בתוך הרעיון? אמרתי לו, אם יהיה רעיון, כן. דיברנו ששעה ו-40, והוא... סיפרתי לו קצת דברים על מה עברתי, ובסופו של דבר אמרתי לו, הבנתי שבחיים, שטוב, כולם יהיו לידך. ושיש לך, כולם ישבו סביבך. אבל שיהיה לך קשה, תצ'ר לבד על הכיסא. זה לא יהיה ספסל ארוך. זה יהיה כיסא בודד בלי משענות. אתה בסוף נשאר לבד. אתה צריך לשלם על כל הטוב שלך וגם על הרע שלך. למה על הטוב שלך? כי יש כאלה שלא מעריכים את הטוב שלך. ולמה על הרע שלך? כי על רע משלמים. אני היום למדתי להיות... התבגרתי להבין שאני עושה טוב, אני לא מצפה ממך לטוב בחזרה וגם לא לתודה. כי אם אני אצפה ממך, אני אתאכזב. ואני מספיק מאוכזב ולא רוצה להיות... לא רוצה להיות מאוכזב. אתה יודע, אמא שלי תמיד מחמיאה לי. תמיד מראה, טוב, אני הבן שלה, אני הבן הבכור. אבל יש דבר אחד שאמא שלי תמיד אומרת לי, שאני שמחה בשבילך, שדבר אחד אין לך. אין לך את הקנאה ואין לך גאווה, תהיה לטוב חיים שלי. דבר אחד אני שמח, אני אף פעם לא מקנה באנשים. אף פעם אין לי עין צרה באף אחד. אני לא מקנה לאף אחד. אני לא מתגאה לאף אחד. אף פעם. ואתה יודע מה, נתנאל? יש אנשים שלא מעריכים את זה. יש אנשים שלצערי מעריכים, אנשים גאווה נפוחים. אם הוא בא לאיזה רב, הרב אומר לו, אני רואה עליך שאתה לא שומר על העיניים. וואו, הרב ראה עליי. מה בא לראות? כל חילוני היום חוטא בעיניים. יש דתיים חוטאים בעיניים. זה בשבילו קודש קודשים. אבל כשאתה מדבר איתו מעלה ועוזר לו ומסביר לו, הכל הפוך. אז אני לא השתניתי או התמתנתי, התבגרתי. חיים לימדו אותי שבסופו של דבר, אם יש משהו נתן אל אהובתי שהשם רוצה הכי הרבה בשמיים, זה שפה בארץ נעשה כבוד אחד לשני. אם אני לומד, לומד, לומד וחורש, ובסוף אני לא מבין שבן אדם לחברו יותר יקר מכל דבר אחר בעולם, חבל על הלימוד שלי. הייתי באיזה מקום שהיו שם דתיים. היה שעה 6:55. בא איזה אחד, חילוני, שאל דתי, אני יכול עדיין להניח תפילין בשעה הזאת? אתה יודע מה הוא ענה לו? זו שעה שיהודי מניח בה תפילין? תראה מה השעה, תפילין זה רק ש... תפילין זה איך שמתעוררים. איזה מזל, תודה רבה להשם כפרה עליו אבא, שהייתי שם. אמרתי לו, חיים שלי, בוא אליי. כל שעה שאתה רוצה לך תפילין, עד השקיעה תניח חיים שלי. ותזכור, התפילין שלך כפרה עליך יותר יקרות מאלף תפילין שלו, גם אם הוא שם רשי רבנו תם ושימושה רבה. תקשיב לי, אני אוכיח לך, שב איתי. 5 דקות, הסברתי לו, חיבק אותי, אמר לי, הרב, אני מניח תפילין, אבל מחר אני אניח בבוקר. אמרתי לו, מה? אמר לי, מחר אני אניח בבוקר, למה? הוא אומר, אם
עם כזה הסבר, עם כזו אהבה, אין מצב שאני אחכה לצהריים. הכל זה דרך ארץ. הכל זה בסופו של דבר, תהיה בן אדם. איך נקרא האדם הראשון? תורה? בן תורה? חסיד? צדיק? אברך? איך נקרא האדם הראשון? אדם. אתה יודע למה הוא נקרא אדם? כי לפני הכל בעולם תהיה בן אדם. פתח תקווה, איזה שעה השתבח שמו לעד. איזה שעה מתוקה. אני מקווה שהשעה המתוקה עשתה לכם גם מתוק. עשתה לכם קצת מתוק? השתבח שמו לעד. תודה רבה לכם, תודה רבה לכם, תודה רבה. מה, מה? מישהי אמרה משהו? כן. אוקיי. הכי טוב שלא תגיד את השם שלו. לא, אני לא אומרת חלילה, אבל כאילו... אל תגידי. מי שהולך לרבנים, ועניתי לך על זה כבר פעם לדעתי בחולון, מי שהולך לרבנים ורוצה לדעת עתידות, והולך ורוצה לדעת גם את העבר יותר גרוע, הוא כופר בקדוש ברוך הוא, ונכנס בו רוח שטות, טמטום וטומאה שקשה להוריד אותה. אסור ללכת לרבנים ולשמוע לא עבר, לא הווה ולא עתיד. יודע עתידות, זה לא בשר ודם, אלא רק הקדוש ברוך הוא. מה שעושים זה שוכחים מזה, עוברים את זה, מתבודדים, מבקשים סליחה מהשם שהייתי שם, ואם אפשר, אם אפשר, אנשים כאלה נוכלים, אלה נוכלים, מי שאומר לך ופותח לך ספר, ואומר לך על השם שלך, כן, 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 פותחי הספרים האלה, כן. הלוואי שהקדוש ברוך הוא יסגור אותם באיזה מקום שלא יצאו משם לעולם. אלה אנשים כאלה, כל פעם שתשמעי את השם שלו, להגיד לאנשים לא ללכת. למה? כי בגללך יפלו בזה עוד אנשים שירגישו כמוך, ולא יהיה מי שיעזור להם. אלה אסור לרחם עליהם. רק מסיבה אחת אסור לרחם עליהם. דווקא בשיעור הזה דיברנו על הרחמים. כי הם לא מרחמים על בני אדם. הם לא מרחמים על אנשים. אני לא מכיר רב מכובד בישראל, ירא שמיים תלמיד חכם, שפותח ספר ואומר לך מה היה אתמול ושלשום ויהיה מחר. לא הרב דוב קוק, לא הרב אדס, לא הרב קניאבסקי זצ"ל, לא מרן הרב עובדיה. אף אחד מהגדולים, לא הרב פורט, לא הרב צדקה, לא הרב רפאל בובליל, אחד הגדולים. אין רב, אין רב גדול, תלמיד חכם, ירא שמיים, עבד השם, אפילו לא רבי נחמן לא פתח ספרים להגיד מה היה אתמול ומחר. קל וחומר רבני התומה של הדור הזה. יש רבנים שבאמת צדיקים, עד שהם מתחילים להגיד לך עבר, הווה ועתיד. שם תיזהר. אין עניין בלהגיד לאדם את העבר שלו, אם זה לא בשביל להרשים אותו ולעשוק אותו מחר באיזה סכום. אין עניין, יש עניין בלשמוע ולתקן לו את העבר בזה שתגיד לו איך הוא מתקן לעתיד לבוא בעוד כמה דקות, איך הוא עושה תשובה. למה להגיד את העבר? מה, להראות שאני יודע? למי זה מועיל? למה צדיק צריך להגיד למישהו מה העבר שלו? הארי הקדוש לא נהג ככה. רשב"י תן אלוקי לא נהג ככה. לא ראיתי דברים כאלה בשום ספר, מחילה, ממה שקצת למדתי וקצת אני יודע. לא ראיתי הנהגות כאלה. זה רק בדור שלנו. הוא אומר לך את העבר שלך, הוא מרשים אותך, ואז הוא גם אומר לך כאילו מה יהיה בעתיד, והוא מתסבך אותך, ואז הוא גם מוצץ לך את הדם ועושק אותך. איזה מזלות, אני מגיר סרטן ודלי שהסרטן טבע בדלי. איזה מזלות, אני מכיר סרטן ודלי שהסרטן נהנה מהדלי ומהמים בדלי. מה השטויות האלה? אני מכיר יעקב ושרה גרושים שש פעמים.
אני מכיר יעקב ושרה נשואים עד 120. די עם השטויות האלה. תפסיקו עם השטויות האלה, בבקשה. את לא תתקדמי בעבודת השם בחיים שלך. לא תגיעי לדרגה של אהבת השם וצדיקות בחיים שלך. לא תרגיעי לאמונה בהשם. כל דבר קטן שיקרה לך, טיפלי כמו ענף רך וקל ברוח. רוצה עבודת השם אמיתית להיות צדקת? אני מאמינה רק בהשם. רק הוא יודע את הלב שלי, רק מולו נשא תשובה, רק השם. רוצה רב? רב זה רק בשביל סיבה אחת. רב זה לתת עצות, רב זה להכווין, רב זה לתקן, לא עושה תיקונים. להראות לך איך עושים תיקון. אני מבין שיש לך הרבה שאלות, והמגירות שלך מלא בשאלות, אבל כל מה שקשור לרבנים, תדליקי אותי, תוציא ממני את הקווקזי שלי. אין דבר כזה התאמת מזלות, רבותיי, ישראל מעל המזל. אני מכיר בחורה מזל שור נוגחת בבעלה. אני מכיר בחורה מזל שור כנועה לבעלה. נכון שאת שור? אז מה, יש לי רוח הקודש? נו מה? איזה שטויות. מה? לא הבנתי. רבותיי, פתח תקווה. עבודת השם זה לא נרות וסגולות וכמאות. עבודת השם זה לעבוד את השם. זה להיות אדם טוב. זה להיות בעל מידות טובות. זה לדעת את ההלכה. זה לדעת איך להתנהג, איך תקן את המידות שלי. אם אני אדליק 18 נרות לאיזה טענה, ואני מחר פגעתי במישהו, אז הנרות האלה ישרפו אותי, סליחה. ואם מחר יגידו לי שהמזל שלי, אין מזל, ישראל מעל המזל. אני מכיר הרבה אנשים שהם במזל כזה וכזה, והחיים שלהם שונים מזה שנולד באותו יום שלו אפילו. הבן אדם קובע את גורלו, מעשיך יקרבוך, מעשיך ירחקוך. אם תעשי רע ואת במזל שור, שבמזל שלך וביום שלך העברי וגם הלועזי, יש מישהי שמצליחה ביותר, אם את תעשי טעויות, את תשלמי עליהם. ואם היא תעשה טוב, היא תקבל שכר עליהם. ואתם אותו מזל, ואתם אותו יום, ואפילו אותה שעה, ואפילו נולדתם באותו בית חולים. ממש. אמא לידים הילדה. ו... אתם התנהגתם שונה. אתם בדרך שונה. אז אם את רוצה, עכשיו זה התקשרה עליי, מישהי שלשום, אמרה לי, השם שלי ככה וככה, להוסיף פס באמצע, כאילו, להפריד את השם שלי. אמרתי, למה? אני בת 28, הכל חסום לי. אמרתי, גברת, תפרידי, תוסיפי, תחסירי, אם תמשיכי להתנהג. כמו שאת מתנהגת, את שומרת נגיעה? לא. את שומרת הערה? לא. את שומעת שיעורי תורה? לא. אז אם תמשיכי לגעת בהו ולתת לו ולעשות לו, את בעצם נוסעת על אותה דרך. זה כמו שעכשיו אדם נוסע לאילת עם סוברו, ואז בדרך הוא אומר, אולי אני אחליף למאזדה. לאן אתה נוסע? לאילת. לאן אתה רוצה להגיע? לחיפה. אז מה זה יעזור אם תחליף למרצדס? נו, נשנה את השם ואת הסמל. מה צריך לעשות? לשנות כיוון. לשנות מעשה. שמשנים מעשה, משתנה המזל והגורל. אז מה זה משנה איזה מזל אני, ואיזה תאריך אני, ואיך קוראים לי? אני מכיר יוליה, צדיקה, ואני מכיר יוליה, אשתו של האפיפיור. אני מזל. לא, את הולכת לרבנים, המזל שלך נחס. לא, לא את, מזל שור, לא את. הבנת את העניין? השאלות שלך השתבח שמו לעד, נתנאל. המגירות שלה מלאות בשאלונים. אין על פתח תקווה, זה עיר של משוגעים, השם ידי. אני אוהב אתכם, פתח תקווה. שני דברים לפני שנצא. קודם כל, מגיע לנתנאל ולכל המשפחה, תודה רבה על השיעור. איך היה השיעור? כן? אם שתקת היה טוב, השתבר שמו לאט. אתה רואה, אמרתי שוגע עם הקרימינל הזה, אתה מבין? אהוב שלי. היה כיף שהגבת ככה. שימחת אותי.
מי שרוצה להזמין שיעור תורה, אזכרה כמו היום, לא עלינו סוכת אבלים, לזיכוי הרבים, לרפואה, לברכה, להצלחה, לכל בטרה וכל הקדשה שירצה להזמנת שיעורים, המספר להזמנת שיעור 052-977-1033, אני אחזור, 052-977-1033. דבר שני, פתח תקווה, שבוע הבא או בעוד שבועיים אני שוב בעיר שלכם, לא יודע תאריך, וגם באזור שלכם, אני בכפר סבא, אני בהרצליה, אני ביהוד, אור יהודה, קריית אונו, ממש קרוב אליכם. מי שרוצה לדעת מתי אני אהיה ברדיוס של פתח תקווה, עד 10 קילומטר, או כל רדיוס אחר של מי שצופה בבית, לא משנה איפה אתם גרים, שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם לעדכונים, יום לפני או באותו יום תקבלו עדכון שאנחנו מגיעים לעיר שלכם. המספר לעדכונים צריך לשמור אותו בזיכרון גם, אחרי זה לשלוח את ההודעה, צרפו אותי שם ועיר. המספר הוא 050-63-222-63. אני אחזור למספר לעדכונים 050-050-63-222-63. היה לי, כן, זה הארגון לעדכונים. היה לי עונג איתכם. ושנלך לרבנים עם מוסר וערכים שמייעצים ומתווים דרך של דרך, דרך ארץ, דרך תורה, ולא רואה עליך ורואה לך וגם נוגע לך אחר כך, כמו רובם ממח שימם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל, ולפיכך בעלם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.